כשנוסעים ביהודה ושומרון רואים הרבה יישובים עם גדר והרבה יישובים בלי גדר. בדרך כלל היישובים עם גדר הם יישובים יהודיים והיישובים בלי הגדר הם יישובים ערביים חוץ מאשר יצהר. ובשביל להבין את התופעה הזאת שנקראת יצהר וגם את הפעילות הציבורית של חבר הכנסת צבי סוכות הבאנו אותו לכאן לראיון בשביל לדבר על המעבר שלו בעצם. מיצהר, לכנסת, ובכלל על הפעילות הציבורית סביב חווארה, הורדת דגלי פלסטין מהעמודים, וגם על עסקת השבויים שהוחלטה אתמול בממשלה. שלום. שלום, תמיר. בוא נדבר על העסקה אתמול, נתחיל בה, נראה לי הדבר הכי כואב, אני כבר ככה מאתמול בצהריים עם כאב בטן, ובאמת באמת, אולי אפילו מלפני כמה שבועות הרגשתי שמתבשל משהו, ומאוד מטריד. תראה, אני באמת לא מקנא במי שהיה צריך להרים את האצבע לכאן או לכאן אתמול בערב. אנחנו חברי, חברי הממשלה בעצם, שהם אלה שהיו צריכים לסוף להצביע על החלטת ממשלה כזו, ובסוף גם אני הקטן, יש איזושהי אחריות שבסוף אנחנו תומכים בממשלה הזו, הממשלה הזו עומדת על האצבעות שלנו. זה דבר נורא, כי על הפרק עומדים אה, עשרות יהודים, ילדים קטנים, נשים שעוברים גיהנום, וגיהנום זה לא מילה למה שהם עוברים שם בעזה בימים הללו. ועל, <אז> יש לנו אפשרות להציל אותם. והמחיר, הוא מחיר איום ונורא. והמחיר הזה של שחרור מחבלים, עצם בכלל משא ומתן עם השטן, זה משהו שאנחנו כל כך סולדים ממנו, והוא כל כך נורא, אבל יש כאן מחויבות, אנחנו כשלנו. מדינת ישראל כשלה. מדינת ישראל, ב-7 באוקטובר, לא סיפקה ביטחון לתושבי עוטף עזה. ואנחנו נבוא חשבון אחרי המלחמה, ויש לי כמובן את הדעות שלי למה, למה הדבר הזה קרה, ואיך התהליך הזה נוצר, אבל... כיום, במבחן התוצאה, יש כאן אנשים שנמצאים בשבי של חמאס, אנחנו צריכים להחזיר אותם הביתה. אנחנו צריכים שהמחיר הזה לא יהיה מחיר שיסכן את מדינת ישראל. ולכן, אנחנו בהתחלה התנגדנו. כי אנחנו הבנו שהמחיר, הליסקה כפי שהיא פורסמה, הייתה נראית לנו אחת כזו שהיא תוביל לזה שהמלחמה תסתיים, כי הרי מה סינואר רצה בהתחלה? מה סינואר חשב? בואו ניכנס שנייה לראש של יחיא סינואר. הוא בתחילת, כשהוא יצא לדרך, הוא אמר לעצמו, אני אלך, אתן להם מכה מטורפת. והוא מכיר את החברה הישראלית, הוא ישב פה בכלא, הוא קורא עיתונים, הוא שומע רדיו, והראו אולי אפילו את הפוסטקאסט הזה, <laughs> אין לדעת. הוא מכיר את החברה הישראלית לעומק. וכשיחיא סינואר תכנ אותם להפסיק את המלחמה באיזשהו שלב. ונכון, עזה תחטוף מכה קשה, הוא ידע שעזה תחטוף מכה קשה, הוא ידע שהחמאס יחטוף מכה קשה, אבל הוא אמר, אני אשתמש בחטופים כדי להפסיק את המלחמה, כדי להישאר ולהישאר מנצח. וזה הפחד שלנו, כי אנחנו לא יכולים לתת לו להישאר, להישאר מנצח. וזו הסיבה שהתנגדנו. ובמהלך הלילה שרים שלנו ישבו שם ושאלו שאלות, שאלות וקיבלו תשובות הכי ברורות בעולם, וגם בצלאל, גם אורית, גם אופיר, הם אנשים מאוד מנוסים. הרבה מאוד שנים במערכת, הרבה מאוד שנים מכירים את הדברים, יודעים אפילו לקרוא שפת גוף של מישהו, ש... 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 למה הוא מתכוון. ו... אפילו ו... זה דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. <אז> אני לא יודע, דמוקרטיה היא משטר שבו בסוף האזרחים אמורים להבין מה קורה. איזה פרטים מוכמנים יכולים להיות שאני לא יודע, והם כן יודעים, שיגרמו לי לכאב בטן, להפוך להיות להקלה גדולה ולי להרים את היד. אני אגיד לך משהו, המשפט הזה, או משפט שכאיש ימין, אני חושב, אין איש ימין שלא שמע את המשפט הזה ועולה לו ככה אקיל לגרון, אבל יש בו גם קצת אמת. ובעיה מובנית. הבעיה מובנית בדמוקרטיה היא שבסוף מי שיושב בחדרים האלה, רואה תמונה שאנחנו לא נחשפים אליה. גם אני כחבר ועדת חוץ וביטחון אפילו לא נחשף לתמונה מלאה. לא נחשף למה שנחשפו השרים שלנו אתמול. לא מכיר את התמונה הזו. אז איך אתה צריך לקבל החלטות בלי לדעת את כל המידע? זאת אומרת... חבר ועדת חוץ וביטחון, הבעיה הזו... עוברים גם סיווג ביטחוני או שלא עוברים? יש איזשהו סיווג ביטחוני. הדבר הזה הוא אולי הדיסוננס הכי חזק בדמוקרטיה. כי בסוף, זה חייב לעבוד ככה. הקבינט לא יכול לחשוף לכל הציבור את כל השיקולים וכל המידע, כי אז השיקולים האלה יהפכו להיות לא רלוונטיים, כי האויב גם יכיר אותם. וכולם יבינו מה קורה, וכולם יבינו מה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים. ובסוף מי שצריך לקבל את ההחלטות זה מעט מאוד אנשים. והם צריכים לקבל את ההחלטות על בסיס זה שאנחנו... הח"כים או הציבור, בחרנו בהם לקבל את ההחלטות בלי שאנחנו יודעים את התמונה המלאה. יש כאן איזשהו דיסוננס, ולכן יש כאן עניין של אמון. ואני, אתה שואל אותי באופן אישי, כן, יש לי אמון בבצלאל סמוטריץ', יש לי אמון באורית סטרוק, יש לי אמון באופיר סופר בשרים שלנו, וכשמגיע בצלאל ואומר לי, תשמע צבי, יש משהו שאני לא יכול לשתף אותך, אבל אני אומר, תסמוך עליי שאני בדקתי ואני יודע שהדבר הזה הוא בסדר, אני סומך על בצלאל. ואתה יודע מה? הציבור בוחן לפי התוצאות. יבחן הציבור לפי התוצאות, אנחנו נראה. אם העסקה הזאת תוביל לזה שבסוף חמאס יישאר בעזה, שהמלחמה תיעצר, כשלנו. אני באמת עם לב כבד, בדרך כלל זה לא יוצא לי הפודקאסט, אתה יודע, לבוא, לעצור, לשמוע איזושהי תשובה ולהגיד, אוקיי, לאן ממשיכים עכשיו? אבל זה קרה, זה קרה הרגע. אני פשוט... ישבתי במשך שנתיים במשרד עורכי דין יחד עם גיסתו של ניצב משנה ברוך מזרחי, שנרצח כתות... על ידי אחד המשוחררים של עסקת שליט. שליט. עכשיו, נתניהו במקום תחת השמש, בספר שלו, יוצא, מה זה בחריפות נגד עסקת ג'יבריל, בצורה שאתה יודע, לא משאירה אבן על אבן. עסקת ג'יבריל הביא את האינתיפאדה הראשונה. והוא, אחר כך... מנמק בספר השני שלו למה הוא עשה את עסקת שליט, בשביל שיהיה איזושהי אחדות ישראלית שתאפשר לו לתקוף באיראן. בשתיהם הוא אומר שעסקאות כאלה הן עסקאות רעות וגרועות ואסור לעשות, זה משא ומתן עם השטן, ואתה יודע, אין מי שלא יצא מהמפאיניקים של פעם נגד עסקאות כאלה. גולדה יצא נגד זה בהקשר של מינכן, של האולימפיאדה. היה את אנטבה, ב... כלומר, מדינת ישראל עשתה כל מה שיכולה עד לעסקת ג'יבריל להילחם בטרור ולא לתת לו הישגים. הרי בסופו של דבר, חמאס חכמים. הם שחקנים רציונליים, הם מריחים פחד. כל מה שאמרת נכון ומדויק. הם מכירים את החברה הישראלית יותר משאנחנו מכירים את החברה הערבית. והם עשו הסכם רק אם הוא כדאי להם. הם חושבים שהוא כדאי להם. אוקיי, okay, אז מה הם מפססים? בוא נראה עוד שבועיים. אין ספק. <laughs> <laughs> אתה יודע, בסוף, יש אנשים בישראל ש שחושבים, כהנחת מוצא, שיחי סינואר יותר חכם ממערכת הביטחון של מדינת ישראל, כי, כי, הוא כי הוא הוכיח את זה בשביל העשירי. אם <laughs> זה לא בהכרח נכון. כן, שום דבר לא בהכרח נכון. השאלה היא, האם לתת להם מה שהם רוצים, זאת אומרת... בסופו של דבר, העסקה מורכבת משלושה רכיבים, רכיב אחד של על כל שבוי, על כל חטוף, אנחנו נשחרר שלושה, בדבר הזה זה כבר לא אחד לאלף, אז אפשר להגיד שזאת התקדמות, כי בעסקת שליט ועסקת ג'יבריל זה היה אחד לאלף, בעסקת שליט ושלושה על אלף בעסקת ג'יבריל, כמובן מספרים מקורבים. ו... אני מזכירה ששלושת החיילים שנחטפו במלחי תבנון, סליחה, כן, במלחי תבנון השנייה. אני לא זוכר מה הייתה העסקה אז. הייתה, הייתה עסקה של כמה מאות, אם אני לא טועה. תמורת גופות. כן, אז זה לגבי זה, והרכיב השני זה הפסקת אש, והרכיב השלישי זה לא לצלם ולא להיות עם קשר חוזי עם הקרקע במשך אה, שש שעות פיום. עכשיו, נראה שהשני הרכיבים האחרונים הם היותר חשובים לחמאס. והשני הרכיבים האחרונים זה השני הרכיבים שבעצם להכות בחמאס, ו... אה, לקחת את כוחו ולקחת את שליטתו מהרצועה, ונראה שאנחנו כאילו פועלים באופן שהוא נוגד את האינטרסים שלנו. ו... ופה כואב לי. כי אני אומר, אם משהו כואב לחמאס, זה בדיוק המקום ללחוץ. אוקיי, גילינו דרך המסע ומתן עם קטאר מה, המח... מה הכי חשוב להם. עכשיו אנחנו יכולים ללחוץ על הנקודה הזאת. יופי, תודה שגיליתם לנו מה הכי אכפת לכם ממנו. גילינו את זה, נכון. גילינו, אבל עכשיו, אתה יודע, ב... ב... יש עמדה שתבוא ותגיד, אסור לעשות אף פעם עסקה. אסור לעשות שום עסקה, אסור לעשות משא ומתן עם השטן. אגב, זו העמדה שאני הכי מזדהה איתה ברמה, גם הערכית וגם הכי טבעית שלי. אני חושב שמשא ומתן איתם זה, זה, זה דבר שהוא כמעט בלתי נתפס. אבל אנחנו לא בסיטואציה רגילה. אנחנו בסיטואציה שבה אנחנו משחררים 50 אזרחים שלנו שנחטפו בגלל כישלון של המדינה, נחטפו לעזה. וכנראה שמי שהוביל לעסקה הזו חושב שאין לנו שום דרך אחרת לשחרר אותם. שום דרך אחרת. עכשיו, מי שחושב שחמאס הגיע לעסקה הזו מתוך מקום שהוא אומר, הכל מחושב, הכל מתוכנן, אנחנו חלק ממהלך, במצב הזה, אני חושב שהוא, שהוא לא מודע למספיק למה שקורה בעזה. כי חמאס היום נמצא, נמצא בעמדת נחיתות, וחמאס זקוק לדבר הזה כמו אוויר לנשימה, וחמאס בימים כתיקונם היה גובה מחיר הרבה יותר כבד, הרבה יותר כבד, בשביל לשחרר 50 חטופים, נשים וילדים. וחמאס, סינואר נמצא עם רגל שלנו על הצוואר שלו, ולכ... וככה הוא מגיע לעסקה הזו. בזכות הפעילות של הצבא, בזכות הפעילות של החיילים בעזה, שבאמת מוסרים את הנפש שלהם וכל המהלכים שקרו שם, ועדיין קורים שם, כולל ברגעים האלה. ואחרי ואח... כל הדבר הזה, אתה אומר לעצמך, הגענו לאיזושהי נקודה שכנראה לא נצליח לעשות משהו יותר טוב. כנראה לא נצליח, לא, כנראה שלא תהיה לנו דרך יותר טובה להחזיר אותם הביתה. ושם אתה עומד מול שאלה שהיא שאלה אכזרית ו... ו... וקשה, ו... ואתה אומר, האם אני אוותר על... על החיים של האנשים האלה, שאני יכול להציל אותם עכשיו? ואני אומר לך שיש... הרבה מאוד נתונים חסויים בסיפור הזה, הרבה מאוד נתונים חסויים, ואני אפילו לא ארמוז כאן מה הנתונים החסויים האלה, אבל יש הרבה מאוד נתונים חסויים בהקשר לשתי השלבים האלה, שאני חושב שסינואר לא מחשב נכון את העניינים בהכרח. אני פשוט מסתכל על דברים מנקודת מבט, כמו בדרך כלל תמריצית כלכלית. כרגע, עד היום, ארגוני הטרור ידעו שחטיפת ישראלים תוביל לשחרור של אנשים מהכלא. אלפים, מאות, אבל זה מה שמובטח. מעכשיו הם יודעים שבעצם יש להם עוד כלי. אם הם יחטפו, הם יכולים לקבל אוויר לנשימה בזמן מבצע צבאי. אז כל מבצע צבאי הבא, ושוב, העתיד שלי מעניין, העתיד שלי, של הילדים שלי, של הנכדים שלי, מעניין אותי כמו האנשים האלה שנמצאים שם עכשיו. נכון שאני לא יודע בוודאות שהילד שלי יחטף, אבל אחרי עסקה כזאת שמעניקה כזה מנוף לחץ, במבצע צבאי, לקבל הפסקת אש של 4-5 ימים, אז יש סיכוי, או בוא נגיד, יש תועלת הרבה יותר גדולה בלחטוף את הילד שלי. אני חושב שמבצע סמוטריץ' היה ראש הממשלה, לא היינו מגיעים לסיטואציה. מראש. גם אירוע 7-10 לא היו. אם אנחנו היינו קובעים את המדיניות פה לאורך כל השנים, לא היינו מגיעים לסיטואציה. לא אנחנו קבענו את המדיניות פה לאורך השנים. היינו שותפים, ברוב הזמן שותפים אה, זוטרים, וגם כשהיינו שותפים בכירים, את המדיניות במקרו, היינו... ההשפעה שלנו הייתה זניחה, והגענו למצב שהוא מצב בעייתי. ואנחנו לא עכשיו מסתכלים מה היה המצב הרצוי. אנחנו מסתכלים עכשיו בנקודת הזמן הזו, כי אנחנו כמפלגת הציונות הדתית, אנחנו עדיין לא 61 מנדטים, אנחנו לא מייצגים את רוב העם, לצערי, אנחנו בסוף מייצגים הרבה מאוד, אנחנו אולי המספר הכי גבוה של מנדטים שהיה למגזר הזה בכל העשורים האחרונים, ועדיין אנחנו בסוף, כיום, שבעה מנדטים בתוך, בתוך ממשלה. שהיא היום של הרחבה כולל, כולל, כולל בני גנץ. ובתוך הדבר הזה, שמה השאלה, מה אתה נדרש לעשות. כי זה לא שאנחנו יכולים היום לבוא ולהגיד, חבר'ה, בואו... משחק, בואו נעצור את כל מה שהתרגלתם לעשות עשורים, בואו נעצור את כל הצורה שמדינת ישראל התרגלה לפעול מול העולם ולפעול מול כל, מול בתי המשפט ולפעול בתוך הצבא ואיך לחשוב ואיך להפעיל את הטייסים ומה הטייסים חושבים, בואו נעצור הכל ונתחיל הכל לפרמט מחדש כמו שבצלאל סמוטריץ' או אסטווי סוכות היו רוצים. אנחנו לא, זה לא הסיטואציה. ומי שחושב שזו הסיטואציה, הוא יכול לשבת באיזושהי מעבדה ולכתוב ספרים, אבל הוא לא יכול לנהל מדינה. כן, אבל על האצבע שלו... ושל אורית, ושל אופיר, יש להם שליטה, והם הצביעו בעד. זאת אומרת, כי, כי נכון, בתוך הסיטואציה... נכון, אין להם הסיטואציה... 61, אין להם רוב אוטומטי נכון, בממשלה. נכון. נכון. ויש אנשים שהם באים ואומרים, אגב, אני הייתי פעם שם, כשאני הייתי מנכ"ל עוצמה יהודית, אצל ברוך מרזל, מיכאל בן ארי, אני חושב שהם אנשים כאלה. הם אנשים שהם באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו יש לנו את העולם האוטופי שלנו, הם אנשים שנשארים באופוזיציה. ברוך מרזל הוא אדם שלא יישאב בקואליציה, והוא אומר את זה. הוא הסיבה שהוא אוהב לא בעוצמה יהודית, והוא כועס על בן גביר, בין היתר זה בגלל שהוא לא רוצה, לא רוצה להיות בקואליציה. ואם אתה רוצה להיות שותף, אתה צריך לפעמים להיות שותף גם במקומות שלא נוחים לך. כי זה, זה המחיר של שותפות. והיא שותפות והיא שותפות אמת. כי אנחנו בסוף מעריכים את הליכוד, אנחנו מעריכים אותם, אנחנו חולקים עליהם בהרבה מאוד נושאים. בעיקר בנושאים האלה, הרי אנחנו לאורך כל השנים צעקנו נגד הקונספציה, גם ביהודה ושומרון, גם בר, בעזה, בכל מקום, רק לפני... או אתה יודע, אורית סטרוקי, שהצביעה אתמול בעד, היא... לא יודע, לא, הרבה לפני שאני נולדתי, היא כבר צעקה את הדברים האלה. ו... אבל בסוף, כשאתה רוצה להיות שותף בתוך דברים, ואתה בוחן עסקה, ואתה מגיע ואומר בתוך השותפים שלך, אתה אומר, חבר'ה, נכון, כולם יודעים על השולחן שאנחנו היינו מראש בכלל מנהלים את כל האירוע הזה בצורה שונה לחלוטין. מההתחלה היינו מנהלים את זה שונה. וגם עכשיו היינו אולי מנהלים את זה שונה, בהרבה מאוד מובנים. לו אנחנו באמת היינו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים. ועכשיו אנחנו שותפים. ובתוך השותפות הזו אנחנו באים ואומרים, חבר'ה, אנחנו מוכנים לתמוך בת אומרים לנו בצורה מאוד ברורה שהמלחמה ממשיכה, שאנחנו מכניסים את זה להחלטת הממשלה, שאנחנו מכניסים אה, אה, כל מיני עניינים שהוא, כמו שאמרתי חסויים בתוך הסיפור הזה, ו, ושאנחנו מוודאים שהמטרה של השמדת חמאס נשארת. ואתה אומר לעצמך, תשמע, מה האפשרויות שלך? או לבוא, להיות חלק, להשפיע, להגיד, אני מצליח להביא לזה שכמה שאני לא אוהב את מה שקורה, בסוף הדבר הזה יוביל להשמדת חמאס, כי זו אחריות שלי כנציג ציבור, או שאני טהרן ואני יושב בצד ואני אומר, אני נגד. אני נגד, ואתה יודע מה קורה שאני אומר, ואני נגד ואני לא מתערב, ואני לא נהיה שותף? אז מי, מי שותף? אנשים שגם, שבכל חושב, הם חושבים שונה ממני, אני משאיר אותם לבד. אז... זה, אתה יודע, בתוך כל הוויכוח הזה של להיות תמיד באופוזיציה, או להיות חבר קואליציה, ולדעת לפעמים להיות חלק ממשהו שאתה לא אוהב, אתה יודע, קח עוד דוגמה. סיפור של, של הכספים לרשות הפלסטינית לפני כמה שבועות. הרי אנחנו, העמדה שלנו מאוד ברורה לאורך השנים, אנחנו נגד להביא כסף לרשות הפלסטינית. בצורה הכי ברורה בעולם. כסף למחבלים בעצם, כי זה נכון, כסף שהולך לאסירים. נכון, לעשירים. נכון. ובכלל אנחנו חושבים שהרשות הפלסטינית היא בעצמה רשות שתומכת טרור, היא עצמה, היא, היא סוג של אויב, היא כסף בכלל. בא הקבינט ואמר, אנחנו כן רוצים להביא כסף. אז היה משא ומתן, ובסוף הוחלט שלא להעביר להם את הכסף מעזה. אז יכלנו להתנגד. יכולנו, יכולנו לבוא ולהגיד, גם זה אנחנו לא מוכנים, להעביר להם את כל הכסף חוץ מהכסף לעזה. אבל אז מה? אתה לא שותף. אתה לא יכול לנהל ככה שותפות. אז בסוף הגענו לפשרה, והפשרה היא פשרה. כי תשמע קני, כן, אני לא מקבל כל מה, אנחנו לא קיבלו כל מה שרצינו, האחרים לא קיבלו כל מה שהם רצו, אבל אנחנו הצלחנו להשפיע, הצלחנו לשנות את המציאות. ובמבחן הזאת סאבו מאזן לא לקח אפילו שקל אחד. טוב, זה בגלל שהוא סירב לפשרות. נכון. הוא, הוא מאוד עקרוני. אומרת, נכון. אבל תראה, יש פה צד אחד, אם אנחנו רגע מדברים על הסכסוך הזה, יש פה צד אחד, הצד הפלסטיני, שאומר From the river to the sea, Palestine will be free. עקרוניים, טהרנים, יושבים באופוזיציה. למזלנו. לא מפספסים הזדמנות לפספס הזדמנות, מי אמר את זה? אני כבר לא זוכר. זה נושא אמריקאי כלשהו לדעתי. פלסטינים הם הכי קיצוניים שיש. למזלנו? והם משיגים, כל פעם הם, משיגים, בהתחלה התחילו עם עזה ויריחות תחילה, ועוד ועוד ועוד, וקיבלו, בסוף קיבלו 100% מאולמרט. למזלנו הגדול, למזלנו הגדול, אני באמת, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם בזכות הדבר הזה. הרי לו חלילה הם היו מסכימים לתוכניות ההזויות של אהוד ברק. אהוד ברק הציע להם 97% מהשטח, כולל חילופי שטחים בתוך ישראל, כולל לתת להם מה שהם רוצים, כולל בנאום ירושלים, הוא נתן להם כל מה שהם רק חלמו, והם... ערפאת על קוצו של משהו בעיר העתיקה, ביטל לו את האירוע ופיצץ את הכל. אחר כך אצל אולמרט, תשמע, אולמרט הציע להם הרי הצעות כל כך מופקרות, ואבו מאזן אמר לו לא. הרי הדברים האלה היו, אנחנו חיים, ברוך השם, חיים בנס, הרי לו הם היו אומרים כן לדברים האלה, והם היו מממשים את מה שהם, הרי הם מדברים, תוכנית השלבים, זה משהו שכולנו מכירים. היינו היום באסון גדול. ברוך השם שהם לא פרגמטיים. שאלה, שאלה אישית שקשורה למה שדיברנו עד עכשיו. עידית צילמן הייתה צריכה ללכת למקום מגוריה, אני לא זוכר כבר אם זה גבעת שמואל או משהו כזה, ולספוג את הביקורת מבית על זה שהיא הלכה לממשלת השינוי. הייתה צריכה לחזור לבית כנסת ביצהר, ולעמוד אה, נגיד הבוקר, או, או היום במנחה אם הספקת לחזור. איך זה נראה? תראה, קודם כל, לצערי לא דרכתי בבית כנסת ביצהר היום. אבל אני יצאתי לכנסת מוקדם מאוד. אבל מצד המבצע, אני בטוח שהדעות ביצר... אבל לא, באופן כללי, אגב, לא רק בסיפור הזה. הן תומכות, אבל יש בטח גם... כמות הצעקות שחטפתי בבית כנסת, כיפשו אותו, צעקות בבית כנסת, זה כאילו זה איזשהו מושג, אבל לי זה קרה באמת. לא, לא, ברור. אני ישבתי... לפני כמה חודשים בקידוש, אתה יודע, אחרי התפילה, ופתאום ניגש אדם, ומתחיל לצעוק עליי צרחות. לא משנה, כי אני כבר אפילו לא זוכר מה היה הנושא הרלוונטי חלילה, מותר, אני באמת מקבל באהבה, אתה יודע, אני מותר, אני נציג ציבור, אני שנים רבות הפגנתי ואני מקבל את זה שאנשים מפגינים נגדי באמת באהבה. אבל כן, קיבלתי הרבה ביקורת, קיבלתי, זה ברור לך, בעיקר בהודעות וואטסאפ וכאלה, אנשים קוסיים, אנשים כואבים, ואגב, שוב, אני חושב שבאמת הכל בסוף, בסוף, עניין של אמון, כי אין לי היום שום דרך להוכיח את מה שבצלאל יודע, אנחנו לא יכולים, ואוי ואבוי אם אנחנו נעשה את זה יותר מדי. מה אנחנו עכשיו צריכים? לבוא להגיד סינואר יתקפל, כדי שהוא עכשיו יבוא ויחזור בו מהעסקה? הלוואי, תגידו את זה. בוא תגיד סינואר יתקפל. רמזת על זה, אבל סינואר, אם אתה מקשיב לנו, אנחנו מבקשים ממך לחזור מהעסקה, לא רוצים אותה. עסקה נוראית. כן. לא, אבל... עסקה, איך התקפלנו? לא, אבל תראה, בדרך כלל בהפקות אש, כמו שאנחנו מכירים גם אש מההפסקה של צוק איתן, עם הדר גולדין, מה קורה אם מחר-מחרתיים נהרגים חיילים בהפסקת אש, במרכאות כפ תראה, כמו שאתה בטח מנחש, צהל נערך לעניין הזה, אף אחד, שנייה, אף אחד לא תמים, אף אחד לא חושב שחמאס הפכו להיות צדיקים, ושמה שהם אומרים קדוש. בסדר, צהל כמובן נערך לעניין הזה בצורה מאוד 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 ברורה. אבל כשצהל נערך, תמיד יש סיכון. בוא נגיד ככה. תמיד יש סיכון. אני לא שואל אותך מה הפרמטרים, אבל יש פרמטרים אובייקטיביים שמדברים על זה. אם ביום יש מעל איקס הרוגים, או איקס כדורים שנורים, או איקס פסיעות. בוודאי. אנחנו חייבים להפסיק את ההסכם. בוודאי, בוודאי, בוודאי. ונראה לך, אנחנו לא... תשמע, הימים האלה שמדינת ישראל הייתה איזה משהו שאפשר לשחק איתו כל היום, הימים האלה נגמרו. יש דברים מאוד מאוד ברורים בנושא הזה, מאוד ברורים. ושוב, אנחנו חושבים שהסיכון מול הסיכוי בסיפור הזה, אתה יודע, בלב כבד היה משתלם. בוא נדבר רגע על הסיפור האישי שלך, מה הביא אותך לכנסת. גדלת בתלמוד תורה על זיל, זילברמן, נכון? ספר לאנשים קצת מה זה, מי זה. האמת, אני רוצה לשלוח את הילד שלי לשם. אני אה, ממליץ. אמרתי לך בשיחה המקדימה. אני ממליץ, אני ממליץ. אבל מה זה? בוא תספר, כי זה באמת מקום מיוחד. זילברמן זה מקום ש, שהוא... זה קהילה בירושלים שנמצאת ברובע היהודי. ייסד אותה הרב יצחק שלמה זילברמן. אייסד הקהילה, הוא יהודי מאוד מיוחד, הוא אחד שפיתח דרך משלו ואמר, אני ממציא שיטה בכל כמעט נושא, אני אבדוק מה האמת, מה שאני חושב שזה האמת, ככה אני עושה, לא משנה מה כל העולם חושב. אגב, קיבלתי הרבה מאוד <laughs> מהמקום הזה, <laughs> בעניין הזה. והוא בהרבה מאוד נושאים. קודם כל ברמה, הם חר מקום של אנשים לבושים כמו חרדים, הם חיים בתוך הקהילה החרדית, אבל בהשקפה הם ציונים. זאת אומרת, הרב זילברמן, זכרו לברוכה, הרב יצחק שלמה זילברמן, דיבר על הרצל כמשיח בן יוסף, הוא תלמיד של הגאון מווילנאום, של כל התור, ומאמין מאוד בהתחלתא דגאולה בארץ ישראל, ודברים האלה. ומהצד השני, הוא, הוא הם בשר עם שרה של החברה החרדית כמעט לכל דבר ועניין. הוא הגיע למסקנה הלכתית שאפשר ללכת עם תפילין כל היום, כי ככה היה נהוג פעם. ובקהילת זילברמן לא הולכים עם תפילין כל היום. אני כנער, מבר מצווה ועד שעזבתי שם, הייתי הולך מהבוקר ועד השקיעה, אתה עם תפילין על הראש, ובשיטת הלימוד אתה במקום שאין חופשים, בתלמוד אורה אין חופש. היום היחיד שיש לך חופש בשנה זה תשעה באב. זהו, זה כולל שבת? כולל שבת, כולל יום כיפור, כולל הכול. ואם נגיד אני גר בגבעה הצרפתית והבן שלי הוא לא יהיה חייב לבוא. הוא לא יהיה חייב לבוא בשבת, אבל יום שישי הוא יגיע מאוחר הביתה, הוא יגיע שנייה לפני שבת. יגיע הביתה, אנחנו בימי שישי בקיץ, היינו מסיימים שלוש וחצי בצהריים, לא יודע איך זה היום. אני בתור ילד, יום שישי, שלוש וחצי בצהריים, סיימנו את הלימודים, והגעתי הביתה להתקלח בשבת. יום לא היה חסר לי חופש. היה כיף, היה כיף, אהבתי את התלמוד תורה, אהבתי את המקום הזה, חברים טובים, מקום מעניין הרוב היהודי סך הכל. יש שם גם עניין עם שינון, נכון? מעבר ל... כן, אז שיטת הלימוד היא, כמו שכתוב במשנה, מסכת אבות, בין חמש למקרא, עשר למשנה, חמש עשר לגמרא, ככה עושים. ואני חושב שאולי בגלל זה שאני אומר לאנשים, לא היה לי קשה על לימודים, כי אנשים, אני רואה היום גם כאבא לילדים. ילדים לא תמיד אוהבים את הבית ספר. אתה בא בבוקר אתה צריך לשכנע אותם ללכת, אני אף אחד לא צריך לשכנע אותי ללכת לבית ספר, אני אהבתי ללכת לבית ספר. ואולי באמת בגלל הדבר הזה, כי זה באמת יותר מתאים. אתה בגיל הזה עושה את מה שמתאים לך. אתה משנן, ואצלנו בכיתה ח' שאנחנו היינו בכיתה ח'. משנן, אני רוצה רגע להבין, לתרגם את זה לעצמי, כי אף פעם לא הייתי בשיעור, ואני פונה אליכם, המלמדים של אשתדד פליטבורמן, תזמינו אותי פעם אחת שאני אראה. אני ארגן לך ביקור אתה רוצה. תארגן זאת אומרת, לשנן זה לא לחרוש למבחן, נכון? זה לא לקרוא כמה פעמים את הטקסט, אלא זה לשיר אותו ביחד, נכון? כל הכיתה? איך זה עובד? זה, כן, קודם כל, תנ״ך, יש לך טעמים, נכון, עם התנ״ך. משנה, יש מנגינה מיוחדת של המשנה כזה. והיו ביחד? כן, קוראים, גורסים ביחד את המשניות, יש שיטה כזו, קוראים, אם אני זוכר נכון, חמש פעמים את המשנה, ואחר כך, מתוך הספר, ואחר כך... סוגרים, כולם קוראים בעל פה, אתה כבר מתרגל, תשמע, אתה, אתה באמת מתרגל. ואז עוד פעם קוראים מבפנים, ואז אחרי זה את כל הפרק כמה פעמים, ואז את כל הפרק בעל פה, ואחרי זה נבחנים ויש מבצעים. תבין, כשאנחנו היינו בכיתה ח', הרב שלנו היה מביא תורמים לתלמוד תורה, והוא היה מכניס אותם לכיתה, ושולחנות ריקים, ריקים, והוא מביא לתורם, שעושה לרשים אותו, היה מביא לו תנ״ך, ושישה סדרי משנה, הוא אומר לו, פתח איפה שאתה רוצה. היה פותח את התנ"ך, איזה פסוק שהוא רוצה, סתם, מקום אקראי, ואתה מתחיל פסוק, כל הכיתה ממשיכה את הפסוק. פותח את השישה סדרי משנה, מתחיל משנה, כל הכיתה ממשיכה את המשנה. זה <laughs> אנשים בהלם, הלם. ואתה אתה פשוט מתרגל לזה, זה, זה משהו שאתה מתרגל. אוקיי, okay, ואז מגיע גיל 14, נכון? 14-15, סביב 15, ההתנתקות, 15, כן. ו? ג... אתה בעיר העתיקה, אני זה שם, בו... זה לא מקום, כמו שאמרתי לך, מקום ציוני, ובאירוע הזה יש להם הם כמובן לקחו את זה קשה מאוד, ראו את זה פגיעה בארץ ישראל, פגיעה בכל מה שאנחנו מאמינים בו כמעט. ועשו הרבה מאוד צומות ותפילות בישיבה, ואני כאילו אמרתי, חבר'ה, אני רוצה גם ללכת להפגנות, לעשות עוד דברים חוץ מצומות ותפילות רוצה כדי למנוע... בבקשה, השב"כ יכיר אותי. כדי <laughs> למנוע, למנוע את הדבר הזה. בוא נגיד שאז עוד לא הכרתי אותם. וזהו, הלכתי חסימות כבישים, ופה נעצרתי, הגעתי, ל... ישבתי במגרש הרוסים, הכרתי שם כל מיני חבר'ה מהגברות, וככה, ולאט-לאט, לאט, אתה יודע, הכרתי עוד אנשים, ובאיזשהו שלב ככה אמרתי, וואלה, אני כאילו בעיקר אח מתי, אני רוצה ללכת להיות חלק מהדבר הזה, אני רוצה לממש את האידיאולוגיה הזו של ארץ ישראל. מה זה הדבר הזה? זאת אומרת, אפילו בערך ויקפדיה שלך כתוב, היה חלק מנוער הגבעות, כאילו, הרי אין באמת דבר כזה. אתה יודע, אתה לא מקבל כרטיס. לא, אין דבר כזה, כי יש נוער גבעות שהם בוואדי, ויש נוער גבעות שהם בגבעות, ויש... מה זה בכלל? זאת אומרת, אני עכשיו אסע, נגיד אני חייב לנסוע ליצהר, אז אני רואה שוב וילות נחמד. עם בית נסט מפואר ויפה, ואפילו צימרים שהייתי פעם. אוקיי, נחמד. זה נחשב? תראה, אני חושב שהמושג הזה, נורא כבר, הוא מושג שכאילו, הוא כל כך, משתמשים בו כל כך המון, והוא כל כך, אתה יודע... רוב הקונטציות שלו הן כל כך לא קשורות למה שהדבר הזה בכלל קיים בשטח, הרי שאתה אומר לסתם בן אדם שתכיר, שלא מכיר בכלל נוער גבעות, אז זה מדמיין בטח כחבורה של חבר'ה עם פאות ארוכות, שלא התקלחו כבר איזה חודשיים, שיושבים באיזה גבעה, ובדיוק הרביצו עכשיו לערבים, ואז פינצ'רו ג'יפ לאיזה חייל, וחזרו עכשיו לגבעה כדי ללמוד תנ"ך עם איזה נר באמצע הלילה. ו... אני יכול להגיד לך שזה לא שאין דברים אלימים ביהודה ושומרון, זה לא שאין אנשים שגרים בגבעות ביהודה ושומרון, וזה לא שאין אידיאולוגיות קיצוניות, יש, yes. אבל השילוב של הכל ביחד כמעט ולא קיים. זאת אומרת, אני חושב שהיום, מתוך האנשים שהם, הייתי אומר, מיישבים גבעות חדשות, תופסים חוות חדשות, 99% מהם לא מסתבכים עם המשטרה אף פעם. לא מכירים אותם בכלל. אין להם עניין עם המשטרה, הם באים ותופסים גבוהות. החבר'ה שכן מסתבכים במשטרה, זה בעיקר חבר'ה שהם לומדים בישיבות, או גרים בכל מיני זולות, במקומות קיימים כבר, הם לא תופסים מקומות חדשים. אין כמעט אנשים שהם גם אנשים, כאילו, שמוגדרים כאנשים אלימים, וגם כאלה שמקימים גבוהות חדשות. זו תופעה שהיא בקושי קיימת. ואתה יודע, זה כבר שם שיצא. לא, עזוב רגע, שילוב של גם וגם וגם וגם. אלימות מתנחלים. על מה מדובר בך? תשמע, יש... לשיטתם. לא, זה שיטת. לא, שיטתם, בואו אנחנו דברים פה, אומר, אני נוהג להגיד את האמת, מה שאני מאמין בו. התופעה הזו קיימת. בסדר, אי אפשר להתכחש היא קיימת. קיימת. שמה? יש, יש אנשים ביהודה ושומרון שפוגעים בערבים. קורה. למה זה קורה? אנשים שעושים את זה כאן כמה על פיגועים, יש אנשים שהם חושבים שככה הם יצליחו להקים פה אולי עיר מחד איזה מדינה חדה, לא יודע. אבל הם, הם כאלה גרועים בזה? זאת אומרת, אתה אומר תופעה קיימת, מדובר במעט מאוד משנה. אבל על בן אולאל אתה הפגנת בעד שחרורו, כי בעצם שאינויים... לא הוכח מבחינה משפטית. כן, אני חושב שעינויים זה היה דבר בעייתי מאוד. נדבר על זה עוד רגע. אני אומר רק, כאילו יש תופעה, לשיטתך, יש תופעה שנקראת אלימות מתנחלים, אבל הם גרועים בזה, והם לא הצליחו להרוג בשלושים שנים האחרונות יותר מאשר חמישה אנשים נגיד. אחי, ת, תראה, כשאני אומר אלימות, אין פה... כאילו, יגור... מאז... מאז... ברוך גולדשטיין? לא, לא, שנייה, אין פה ארגוני טרור. יש פה בדרך כלל אנשים שהם יחסית אנשים צעירים, שבדרך כלל זה מסתכם בזריקת אבנים או הצתות, שוב, אני לא מקל בזה ראש, אבל זה לא ארגון טרור. כמו שהבכורה אחרי משפחת יניב. כן, זה, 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 זה לא ארגון טרור, זה לא ארגון טרור, זה פשיעה. זה לא ארגון טרור, זה לא, אתה יודע, יושב איזה חמאס ג'יהאד איסלאמי, או אפילו הפקקטגון תיגון גוב האריות הזה בשכם, שהם יושבים וחושבים איך לעשות פיגועים שיר לא מכיר שיש טענה לתופעה כזו בכלל ביהודה ושומרון. זה היה בעבר המחתרת היהודית, זה לא שלא קרה אף פעם, היה ג'ק טייטל. החריג, החריג מלמד על הכלל. זה יוצא כאילו... אז יש אנשים שבעצם או מרססים גרפיטי או שורפים דברים? או בורקים אבנים, דברים כאלה, או מגרשים פלסטינים במסיק. זה כאילו הדברים, זה הדברים שעליהם מדברים. זה שכאילו כשמדברים על ככותרת אלימות מתנחלים, זה בגדול האירועים. שוב, זה... אני ברמה אישית, אני, אני נגד הדבר הזה. אני אומר את זה בצורה ברורה, גם כש... כתושב איצהר, ואומר את זה שנים. אני חושב שהאנרכיה זה רע. אני חושב שלקחת חוק לידיים זה דבר רע. מצד השני אני חושב שהם מוציאים את זה מפרופורציה בצורה הזויה. הזויה. זאת אומרת, זה מגיע לנשיא ארצות הברית. אתה יודע, התראיינתי אתמול בניו יורק טיימס. והם אמרו לי, אלימות מתנחלים, ביידן מאוד מודאג. אמרתי לו, לכתב של נו טיימס, אמרתי לו, תגיד, כמה אתה חושב מקרים של אלימות מתנחלים היה בחודש האחרון? בוא תנחש. אז הוא כזה חשב, לי באזור האלף. אמרתי, אתה יודע שהיה פחות ממאה. על מה אתה מדברים? יש 500 אלף יהודים ביהודה ושומרון. פחות ממאה אירועים שאף אחד לא מת מהם. איזה סוג של אירועים? אז תראה, אין אירועים, כמו שאמרת, אין אירועים של רצח, כמובן. האירועים שקרו זה אירועים של אלימות. אתה יודע, החל מסכסוכים במסיק, שאנשים הגיעו לאיזשהו מקום וגירשו אותם, או ואז התפתחה התפתח איזושהי תיגרה או משהו כזה, לאירועים של חסימות כבישים שהתפתחו לזריקות אבנים. אני לא מכיר בחודש, בתקופה האחרונה בכלל, שהיה אירועים של הצתות, לא מכיר. אולי תוך כדי, אתה יודע, תוך כדי חיכוך. זה יכול להיות שקרה, אבל לא אירוע כזה, כמו שהיינו רואים בעבר, שמישהו באמצע הלילה נכנס לזה כבר, אז שרף רכבים והספסת שם גרפיטי. אבל שוב, הדברים האלה הם כל כך שוליים, באמת כל כך שוליים כחברה, באמת, וההתייחסות אליהם היא חסרת פרופורציה מסיבה מאוד ברורה. כי יש אנשים שהאינטרס שלהם הוא יותר סימטריה. לבוא ולהגיד, חבר'ה, יש כאן שני צדדים, המתנחלים תוקפים, הפלסטינים תוקפים. והדבר וה הזה הוא פשוט לא יאמן כמה שהוא תופס, זה פשוט לא יאמן, אני מתראיין עכשיו, בגלל זה, בגלל זה החלטתי בשבועות האחרונים להתראיין בתקשורת העולמית כל הזמן, והתראיינתי, אני חושב, כמעט בכל כלי תקשורת גדול מרכזי בעולם בשבועות האחרונים, ממש אני כל יום יש לי מחר תנימה, באיזה, באיזה עיתון גרמני ענק, וביום שישי אה, עם הטלוויזיה האיטלקית המ המרכזית, וה... הצורה שזה תופס בכל העולם היא פשוט מטורפת, ושהכתבים האלה באים ומבינים את האחוזים, ואני תמיד אומר להם, חבר'ה, תבינו, אין מנהיג ציבור יהודי אחד, אחד, אפילו לא אחד שבא ואומר, חבר'ה, לכו תנהגו באלימות, אין אפילו אחד כזה. ואצל הפלסטינים, אין אפילו אחד שמתנגד. אז 2006 הייתה בעצם, 2006-2005, התנתקות, מלחמת לבנון השנייה, אתה עוזב את העיר העתיקה ומגיע... מסתובב בגבעות, כל מיני גבעות. הייתי בחברון תקופה, בגבעת גל, תקופה בגבעות יד איתמר, מסתובבתי בכל מיני מקומות עד שהגעתי ליצר. אחרי תקופה של משהו כמו, אני חושב, כמעט שנה, לא זוכר בדיוק כבר, תקופה שהסתובבתי בכל מיני גבעות, צברתי לי כמה תיקים במשטרה, ו... על חסימות כבישים, בעיקר. כן, דברים כאלה. חשד להצתת מסגד שנסגר ובסוף לא רשתיו אישום. תראה, אני ללא עבר פלילי. אין לי עבר פלילי. והפרעה לשוטר מלאי תפקידו תוך כדי התפילוי מאחזים. זה בגדול התיקים, זה בגדול התיקים. ואז אמרתי לעצמי, זה לך, אני רוצה להיכנס לזה שהיא מסגרת, הלכתי לישיבה ביצהר, וזהו, הייתי שם הרבה מאוד שנים כתלמיד, ואז התחתנתי, ואז הייתי אברך, ואז מורה, ואז... הייתי מחנך שם בישיבה שבה למדתי, עד 2017 בערך. ואז גילוי דעת, נכון? לא, ב-2017 עזבתי את הישיבה, מתוך רצון ללכת לשליחה. אמרתי, אני רוצה לצאת את החיים הציבוריים, מעניין אותי להשפיע יותר ב... למדתי, למדתי מספיק. דובר של היישוב. לא, לפני... התחלתי בעמונה. אביחי באורון בדיוק היה לפני פינוי היישוב עמונה. הוא חיפש מישהו שינהל לו את מטה השטח שלה, של עמונה, איכשהו חבר, הפגיש בינינו, נכנסתי לשם וניהלתי את מטה השטח של עמונה, זה היה בשבילי בית ספר, אביחי ברון הוא פוליטיקאי מאוד טוב, עד היום אגב, אני חושב שאנשים לא מספיק מכירים אותו ולא מספיק מעריכים אותו, ובית ספר זה זריז את הציבוריים. באירוע הזה של עמונה. היינו חצי שנה של הבאנו את חוק ההסדרה, ומצד שני לא הצלחנו למנוע לא את פינוי האישור, אבל כן הצלחנו להקים את עמיחי. זה היה אירוע שלמדתי ממנו המון, משם הייתי מנכ"ל עוצמה יהודית, עוד uh, שנתיים וקצת. אחר כך אצל יוסי דגן במועצה, כיועץ שלו, ואחרי המועצה הקמתי איזושהי תנועה ש... הבאנו בגדול בני נוער להתנדבויות ביהודה ושומרון, והשיגנו את הפרויקט שישי ציוני, והתעסקנו קצת גם בכל מיני דברים ציבוריים, ואז פריימריז. ולמה הלכת לפוליטיקה? זאת אומרת, מה המטרה, אתה אומר, רצית להגיע לפעילות ציבורית, אבל בסוף מה הוקטור, מה הכיוון? תשמע, אני מגיע ממקום של, הייתי אומר, פוליטיקה חסידית. אני כאילו... הדבר שהכי קיבלתי ממנו... כאילו יש לך אדמו"ר. ביצר. לא, לצערי אין לי. ולא, לא, לא אין לי, אין לי רק בגלל שאין לי מישהו שאני יכול להגיד, הלוואי והיה לי. באמת הלוואי. כאילו, הלוואי והיה לי דמות שהייתי יכול להגיד, מאה אחוז, כאילו, הרב דודי, הרב שלי צר, אני, הוא היום בהגדרה הוא הרב שלי. הוא הרב שלי, ואני מתייעץ איתו הרבה מאוד, אבל הוא לא אדמו"ר במובן של... הוא, הוא, הוא קצת, אבל לא, לא הייתי, לא, <laughs> לא במיליון אחוז. אוקיי, אז למה הפוליטיקה? למה לי פוליטיקה עכשיו? כשאני אומר פוליטיקה חסידית, זה מקום שבו אני חושב שהדברים צריכים להתנהל. אולי הייתי אומר, השליחות שלי כאן זה להחזיר את האמון בתוך המערכות של המדינה. זאת אומרת, אני חי במקום, תשמע, אני גדלתי באמת בביזית ברמן ויצהר, דיברנו על הכל, ורמת החוסר אמון במערכות היא מטורפת. בצבא, במשטרה, בשב"כ, ואתה יודע, בטח עכשיו, אחרי uh, שמחת תורה. וה, ואני אומר, זה לא יכול להיות, אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות ככה. אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות שאנחנו לא מאמינים לפוליטיקאים שלנו, שאנחנו לא מאמינים לצבא שלנו, שאנחנו לא מאמינים למשטרה שלנו. אנחנו לא יכולים, מדינה לא יכולה להתקיים ככה. וזה לא שאנחנו יכולים פתאום, לבוא, אני לא יכול לבוא ולהגיד לאנשים, חבר'ה, מהיום תתחילו להאמין לכולם. לא, זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים, גם המערכות צריכות לעבור איזשהי אה, תהליך... משמעותי וארוך, כדי שהם יזכו לאמון של הציבור. כל המערכות, אני חושב שהם כמעט מערכת במדינת ישראל שיש בה אמון נרחב של הציבור. וזה, וזה, וזה באג במערכת, וזה מה שאנחנו חייבים לתקן אותו. כי כשאנחנו נתקן אותו, זה יפתור, ככל שנתקן אותו וככל שנשים עליו דגש, זה יפתור, אני חושב, את הרוב המוחלט של הבעיות. תראה, אני חושב שהחלק גדול מהחוסר אמון... זה לא עניין של ערכים, זאת אומרת, יש גם עניין ערכי שיושב בבסיס ובתשתית, אבל חלק מזה זה פשוט, האנשים האלה לא, לא, לא באים לתת שירות. זאת אומרת, פקיד או פקידה במשרד הפנים, לא באים לתת שירות, הם באים להעביר הלאה לפנייה הבאה, לפנייה הבאה, ושיעזבו אותם בשקט. זו, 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 זאת התחושה של מקבל השירות. אתה יודע, הדבר הכי, הכי מצחיק בזה, היה לי נשק הרבה שנים, והמקום היחידי שדרש ממני להפקיד את הנשק זה משרדי הממשלה. זאת אומרת, אתה מגיע למשרד הפנים בשביל להוציא תעודת זהות, ואומרים לך, תפקיד את הנשק, צריך לבוא וזה... אתה מגיע לבנק, אתה לא צריך להפקיד את הנשק, אבל כשאתה מגיע למשרד הפנים... אתה מגיע הפנים. לבנק, אתה מגיע, אתה מגיע למסעדה, אתה מגיע <laughs> ל... לשדה תעופה, חוץ מ... לא למטוס, אבל כמובן כן, אבל המקום היחידי שמבקשים ממך להפקיד את הנשק זה מול פקידים. עכשיו, מה הם בעצם אומרים ב... בהפקדת נשק? <laughs> אנחנו <laughs> כל כך מעצבנים, שאנחנו לא מוכנים שיהיה פה מישהו עם נשק שחלילה <laughs> נגיד, אני אחרי שהתחתנתי, באתי לרשום את הילד בתעודת זהות. עכשיו, לא עברו המספר ימים המינימלי, שזה נראה לי משהו כמו 11 או 10 וחצי חודשים, בין החתונה לבין הרישום. אז האבא לא יכול לבוא עם ניפוי כוח מהאישה ולרשום את שני בני הזוג. אז אמרו לי, תקשיב, צריך שאשתך תהיה פה כי הרישום היה, לא יודע. עשרה חודשים אחרי החתונה. עכשיו עשרה חודשים, יהודי כשר לגמרי, מה אתם רוצים? לא שישה חודשים, לא כמו בבדיחה המוכרת של בחתונה של חילונים הקלה בהיריון, בחתונה של דתיים, האימא של קלה בהיריון ובחתונה של רפורמים הרבה בהיריון. לא, חתונה של דתיים. עשרה חודשים אחר כך אמרו לי, אי אפשר על פי הנהלים. שאשתך תבוא, היא צריכה לבוא אישית. אמרתי, אני מוכן לעלות אותה בטלפון, זום, יפוי כוח, מה שתרצו. אמרו לי, לא צריך שהיא תבוא. אז אמרתי להם, אני עורך דין, סבבה, תראו לי איפה זה כתוב. הרי רשויות החוק אמורות לפעול רק על פי חוק. אני אמרתי, איפה זה כתוב? תראו לי את הנוהל שזה כתוב. באותו רגע שאמרתי איפה זה כתוב, לך מפה, אני אקרא לביטחון, זה. איפה זה כתוב? זה כל מה שביקשתי. איפה כתוב שהנוהל הזה שלכם הוא נכון, הוא אמיתי, הוא... ואז אתה מתייאש, כי אין לך כוח עכשיו לפתוח את ההליכים בנציבות... לא, אז אני עקשן, אז הזמנתי את המנהל, ואז המנהל אמר, לא, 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 תעליתי שואל על אפשר לעקוף את הנוהל עם קצת... אה, היגיון. היגיון, ואפשר לא לכתוב נוהל מטופש עם היגיון. ועכשיו שאשתי תבזבז עוד 4-5 שעות עבודה רק לבוא ולהגיע ולקבוע תור ולצאת ולמצוא סידור לילדים, ויש אנשים שלא גרים בעיר כמוני. <תראית> די, <תראית> קצת להסתכל על הבן אדם בעיניים ולהגיד... <אמון>, <אמון>, אני, <אמון>, אני, אמון. אני לא רוצה להוציא פה שם רע על כל... על, כי יש הרבה מאוד עובדי מדינה שהם מסורים והם טובים והם, <אמון> והם באמת שמים את חייהם באזור הציבור. ואני רואה את זה בימים האלה ממש, בימים של המלחמה, שעובדי מדינה מצליחים לפתור פערים ובאמת עושים המון. אבל מהצד השני אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהכי הכו בי בפוליטיקה זה התרבות בישראל שבאה מצד חלק נרחב מאוד מהפקידים הבכירים דווקא בשירות הציבורי, הפוליטיקאים הם סוג של הציץ. באמת, ככה הם רואים את זה. אתה מגיע לוועדות בכנסת, הם עושים לך טובה שהם עונים לך. עכשיו, אני נבחר הציבור, האחריות היא עליי, הסמכות אצלם. ויש כאן באג, יש כאן באג אמיתי. כי ישבנו יחד מי בוועדה כזאת, נכון? שבה יחד היה... אתה מגיע, אתה וה, מגיע, וה, וה, והפקיד הוא כאילו הוא בכלל עושה טובה שהוא בכלל מתייחס לשאלות שלך במקרה הטוב. וזה עוד כשהם מגיעים. הרי בדרך כלל לא שולחים את האנשים שבאמת מחליטים. אבל... כשכן מגיעים, או שגם האנשים שהם אפילו יחסית זוטרים באים, אתה מרגיש, שאוקיי, עכשיו, גם בתוך משרדי הממשלה זה ככה. תראה, שר האוצר עכשיו, סמוטריץ', ניסה בתחילת בתח... ה... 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 הסיפור הזה של חרבות ברזל להקים את מנהלת תקומה. לקח, אם אני לא טועה... מה זה אבל מ... מנהלת תקומה? ש... מנהלת שאמורה לטפל במפונים. לקח, אם אני לא טועה, שבועיים למנות את הבן אדם שאמור להיות אחראי שם. למה? כי הנציבות לקחו את הזמן. עכשיו, מלחמה! אנשים אין להם בית, אין מי שיחתום להם על הצ'קים, אין מי שיחתום למלונות, אין מי שיטפל בדברים. חייבים למנות בן אדם. יש להם את הזמן. אתה יודע, הוא... אגף תקציבים יכול שולח, אתה יודע, מכתבים בשמו לוועדת הכספים, בלי ש... אתה יודע, כתוב על המכתב. שר האוצר מבקש מהוועדה, שר האוצר לא ביקש מהוועדה, שר האוצר אמרה ההפך. אבל הם יכולים לכתוב, שר האוצר ביקש מהוועדה. עכשיו, זה קורה בכל... אחי, זה קורה בכל מקום. לקחו מקום. עכשיו, מאיפה זה בא באמת? אני אגיד לך מאיפה זה בא. כן, בסוף יש לי תשובה של באמת, מילה, עקביות. זה, זה לא רק... באמת, יש שם איזשהו חוסר... השתרשה פה במדינה חוסר הבנה של, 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 של המושג הזה, דמוקרטיה. באמת חוסר הבנה. כי בסוף מגיע הפקיד, והוא אומר, מה הוא אומר לעצמו? הוא אומר, רגע, הגיע לפה עכשיו, לצורך העניין, שר בריאות חדש, אוריאל בוסו. הגיע, יש שם 11 סמנכלים, יש שם מערכת של 50 מיליארד שקל בשנה, מערכת מטורפת. בוסו היה יו"ר ועדת הבריאות, היה חבר עירייה, היה חבר כנסת, בן אדם חרוץ, סגן יו"ר הכנסת. מה הוא מבין בבריאות? ככה הם אומרים לעצמם. מה הוא מבין? אני סמנכל כבר שנים פה במערכת, אוכל, אני מבין הרבה יותר ממנו. הוא רוצה לבוא להצטלם בטקסים? באהבה. הוא רוצה לבוא לגזור את הסרט שאנחנו פותחים מרכז חדש? מצוין. הוא רוצה לעמוד בפרונט כשיש איזה אירוע ר בכבוד, שיבוא על לו שטיח אדום גדול. לקבוע מדיניות? הוא? החרדי הזה? הוא יגיד לנו מה לעשות? והם באמת חושבים את זה. הם באמת חושבים את זה. וזה משהו שאנחנו נצטרך לשנות. אנחנו חייבים לשנות. כי אגב, הוא לא פוגע רק בימין, הוא פוגע גם בשמאל. גם כשהשמאל לשלטון הוא מקבל את אותו יחס. חוץ מדברים שהם כמובן עניינים של ימין ושמאל, שאז, הם, שאן, שאז אין פער. אתה יודע, לפיד תמיד היה מתגאה בזה שה... שאין לו אף פעם מחלוקות עם הדרג הפקידותי. ברור ש... <laughs> כי חלקם הגדול חושבים בדיוק כמוך על כל דבר, אז אין מחלוקות. <laughs> אבל זה, זה משהו שמדינת ישראל חייבת לפתור. אני חושב לפתור, בדר... נקרא ב... לזה, לא בדרך נעימה, לא בהסכמה. זאת אומרת, פקיד שכותב מכתב כזה, בעצם חורג מסמכות, דעת השר היא כזאת, אם אני אכתוב אבל אז מגיע... שוב, זה מכתבים, בהנחה ודבר כזה באמת, זה קרה ממש כפי שתיארת אותו, זה ממש, אתה יודע, זיוף מסמכים. מגיע היועמ"ש. זה זיוף מסמכים? מגיע מגיע היועמ"ש, או נציג היועמ"ש, הוא אומר, בהגדרת החוק, כשאגף תקציבים עושים מכתב לצורך העניין, הוא חותם, שר האוצר, הוא כותב, ככה כתוב עכשיו, שר האוצר מבקש מהוועדה. אתה יודע מה הכי אבסורד הדבר באירוע הזה? שאם שר האוצר רוצה באמת לשלוח מכתב לוועדה, הוא לא יכול. מה זה לא יכול? לא יכול. הוא לוקח דף, נהר לוגו. לא, אסור לו. מה זה אסור לו? לא, רק אגף תקציבים מותר לשלוח מכתב לוועדת כספים. איפה זה כתוב? באיזה חוק שמדינת ישראל כתוב... אתה מבין, זה הנחייתי ממש. זה הנחייתי ממש, אבל זה לא לפי החוק. <חש> אפשר להפר את הדבר הזה. 아, 아, האירוע הזה, בסוף תראה, mm -hmm. uh, הדבר הזה, אנחנו במלחמה, ובצלאל, הוא לא רוצה להיכנס לעימותים, והוא לא רוצה להיכנס לדברים, ויש לו ברוך השם מספיק דברים שהוא כן מצליח לעשות במשרד האוצר, באמת הרבה מאוד דברים, כי הוא מכיר את המערכות, הוא יודע לעבוד איתם, וכמו שאמרתי לך קודם, mm -hmm. זה לא אפס או מאה, אנחנו לא עכשיו בקרב mm -hmm. של עריפת ראשים. אבל בטווח הארוך מדינת ישראל חייבת, חייבת, חייבת לעבור רפורמה בתחום הזה. חייבת, כי זה קורה בכל מקום, בכל מקום. תראה, דיברת מקודם על משהו שזה קורה בו המון, ואתה יושב ראש ועדת משנה של ועדת חוץ וביטחון. ואם לך לא מגלים את מלוא המידע, אבל מלוא המידע, שוב, אם היית, אתה יודע, חבר כנסת מוועדה, לא יודע, ועדת הכלכלה. והייתם, היום נפגשתי עם בצלאל לפני כמה שעות, והייתם מבקש לדבר איתו. אז תצא. הוא יכול להגיד לך, אתה ועדת כלכלה, אני לא יכול לספר לך הכל. אבל למישהו שהוא בוועדת חוץ וביטחון, ויושב ראש ועדת משנה, הוא לא יכול לספר הכל? הרי זאת ועדה שאמורה לבקר את, זה... את הפעילות שלו היית, היית, היית כחלק לנו... מהקבינט, ואם אין לך את המידע, אתה לא יכול לבקר אותו. אז לא evet. רק חבר סיעה, לא חבר סיעה, נורבגי, לא, לא מעניין. לא, no, זה לא קשור. הייתה היית לנו לא מזמן סקירה בוועדת החוץ והביטחון. עכשיו, תראה, יש שם הרבה מאוד דברים ש, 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 שמתייחסים ברצינות. אני חייב להגיד, יולי אדלשטיין, כיו"ר הוועדה, אדם רציני מאוד. הוא אדם רציני מאוד, ויש ח"כים רציניים שיודעים לשאול את השאלות, ואני חושב שבסוף הם, הם לומדים עם השנים. הם מקבלים תשובות? את ה... פחות... <laughs> בוא נגיד ש... יש מקומות שמתעקשים מאוד, אז הם יקבלו. אבל הייתה לנו איזו סקירה באיזה יום אחד, לא משנה מי הגורם שהעביר את הסקירה, ובסיום הסקירה, דווקא חבר כנסת מהשמאל אמר לו, תשמע, אדוני, אנחנו ישבנו, פגשנו לך שעתיים. ולא אמרת שום דבר שלא היה כתוב בעיתון של הבוקר. לא, זו הישיבה חסויה של הוועדה. יכלנו לקרוא הכל בעיתון של הבוקר. מצגות יפות, עם צבעים, סרטונים נחמדים. מידע שבאמת לא ידענו, לא הכרנו, לא, לא שמענו. אין... בוא נגיד ככה, התחושה היא, לפחות שלי, שרוב המקום, הגופים במדינת ישראל לא מרגישים באמת את הצורך, לא מרגישים באמת את המקום שבו הציבור מפקח עליהם דרך הכנסת. לא מרגישים את זה. זו התחושה. לא רק שלי, אגב, כל חברי כנסת, לא תמצא חבר כנסת אחד שיגיד לך שהוא באמת, שהוא חושב שמשרדי הממשלה מגיעים לכנסת מתוך מקום שהם צריכים לתת דין וחשבון לציבור, שהוא המעסיק שלהם. היום הייתה לי שיחת אלפון מאוד ארוכה עם אחת החוקרות מפורום קהלת ודיברנו על, על, על היום שאחרי. דיברנו על ועדת החקירה. ובדרך כלל ועדת חקירה זה לשעבר עם מערכת הביטחון, שופט מבית המשפט העליון ואולי עוד איזה מישהו מומחה על האסטרטגיה או משהו כזה. ואמרנו שאני והחוקרת, שהיא תבוא לכאן גם עוד כמה ימים, שבעצם צריך לבנות מבנה חדש של ועדות חקירה. ש... ועדה שאולי אפילו תהיה מצולמת, כמו ועדות חקירה של הקונגרס, של הסנאט האמריקאי, שזה מצולם, וזה תחת שבועה, ובן אדם בא ומעיד, ואם שואלים אותו שאלה, והוא אומר זה חסוי, אז הוא אומר, תחבו את המצלמות, עכשיו תדבר איתנו, תגיד לנו, כמו שנגיד כשבאים וחוקרים מישהו, מישהו במעצר, אז לרוב אין לעורך דין של העצור, זכות לשאול, לא, אין חובה לענות על כל השאלות של העורך דין של העצור. כי חלקם זה שאלות שנוגעות למהלך החקירה, ואתה לא רוצה להסגיר מראש את פעולות החקירה הבאות. אבל אם יהיה לנו כלי קצת יותר דומה לזה שבאמריקה, לזה שבסנאט, שבו הסנאטור או חבר הכנסת הוא גורם חוקר, הוא גורם שיכול לבק... לעצור מישהו להגיע לוועדה שלו, ואם הוא לא מגיע, מביאים אותו באזיקים. לא, ו ועד, שנייה, ועדת חקירה ממלכתית, יש לה את הסמכות. כן, אבל זה ברשות שופט, לא ברשות נבחר ציבור. לא, זה נכון, זה נכון, זה ברשות הרי, שופט. הרי אנחנו יודעים שאם ימונו לו, לוועדה כזאת, לא, לשעברים, ממערכת הביטחון, ולשעברים זה הבעיה uh, ממערכת המשפט, שאולי הם חלק מהקונספציה, אז יהיה להם קשה לבקר את הקונספציה. אגב, אגב, תדע שגם ועדת חקירה ממשלתית, בסוף הממשלה ממנה, אפילו ועדת חקירה של הכנסת, פרלמנטרית, יכולה בהחלטה אפילו של ועדת הכנסת ומליאת הכנסת לקבל סמכויות כמו של ועדת חקירה ממשלתית. כאילו, יש, המנגנון קיים בחוק. זאת אומרת, אם מחר הכנסת רוצה למנות ועדת חקירה שהיא בראשות פוליטיקאי, והוא יחליט את מי הוא מביא לוועדה ומי... ועדת חקירה פרלמנטרית, או ממשלתית, לא משנה. כי ממשלתית זה הממשלה ממנה ממשלת. שופט. מי שקובע את הסמכויות של הוועדה זה ועדת הכנסת, ובאישור מליאת הכנסת. זה, זה משהו שהוא קיים בתקנון. הוא אפילו קרה פעם אחת, דעתי, אני לא, לא זוכר להגיד לך עכשיו, כי בדקתי את זה בעבר. זה משהו שיכול לקרות. אתה יודע מה הדבר שהכי מפריע לי בסיפור הזה של ועדת חקירה? אני חושב שהסיפור הגדול כאן הוא לא משהו שוועדת חקירה יכולה לחקור. הקונספציה המרכזית של אוסלו וההתנתקות וה, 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 והמחשבה שאפשר לקנות צ'קט בכסף ואישורי עבודה, שם הבאג המרכזי. זה באמת הבאג. זה מה שהוביל אותנו למציאות שבה חמאס הגיע לאן שהוא הגיע. ומה נרווה, וועדת חקירה שאתה אוהב, תאשים את הש"ג, תגיד, בדיוק הקצין הזה לא העריך נכון את המידע הזה שהוא קיבל? בסדר, נכון, מגיע לו עונש. אבל זה להתעלם, זה להתעלם מה, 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 מהלקח המרכזי, מה שמדינת ישראל באמת צריכה, זה ועדת חקירה שהיא לא בהכרח צריכה להכניס מישהו בסוף לכלא או להגיד, הוא אשם. היא צריכה להגיד, הקונספציה אשמה, המחשבה, ש, שתהיה איזושהי ועדה... אם הייתי <אמשי> אומר, עם סיי ציבורי, שכל הציבור יסמוך על, ש... על מה שהיא תגיד, והיא תבוא ותגיד, חבר'ה, טעינו שעשינו את אוסטו, טעינו שעשינו את ההתנתקות, טעינו שאנחנו לאורך השנים, זה, זה המקום ש... שאני הייתי אומר, הוא באמת היה יעיל, כי כל השאר, אני לא, לא חושב כאילו, אני חושב שקצין שעשה את הטעות, גם ככה אוכל את עצמו, הוא צריך לשלם מחיר, נכון, אבל בהיבט המשמעותי של, של למנוע את האסון הבא, אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש לאומי. חשבון נפש לאומי חייב לקרות, והוא לא זה של לבדוק את המידע שלא היה חסר בדיוק באותו בוקר. כן. בואו נדבר uh, באמת על הכלי הזה שיש לפוליטיקאים שנקרא לחוקק. Uh, היה שבוע דיון uh, מאוד צוער, לעומת העסקה עם החטופים זה, אתה יודע, כלום בפיתה, אבל בכל זאת משהו חשוב. עונש מוות למחבלים, משהו שהוא עלה כבר על ידי ליברמן ועל ידי בן גביר, ואתה יודע, יש לו היסטוריה ארוכה. Uh, ממה שקראתי, יש ארבע דרכים שונות להוציא אדם להורג במדינת ישראל, שלא קשורות לחוק עשיית uh, uh, דין בנאצים ועוזריהם. בכלל לא צריך שום חוק uh, חדש. למה בכלל העלו את זה לדיון, ותראה, התפתח שם uh, קרקס קרקסי בוועדה. תראה, אני לא יודע למה החליטו לא... ראיתי את הטענות שאתה מדבר עליהן, אני לא בטוח ראיתי שגם כאלה שאומרים שהן לא נכונות, שזה חלק חל רק ביהודה ושומרון, חלק... זה לא בהכרח, החוק שהם מוצאים כן יכול להכיל עונש מוות. מה, חסר חוק? לא צריך... הרבה? כן, כן, שכן חסר חוק הרגע. ואני אגיד לך עוד משהו. אני חושב שהמקום הזה שבו באו אנשים ואמרו, חבר'ה, אל תדונו בכנסת בחוק עונש מוות למחבלים, כי זה עלול לפגוע ברגשות של החמאס, והחמאס, אם תפגע לו ברגשות העדינים שלו, הוא בגלל זה שעשית דיון בוועדה בכנסת על חוק, הוא יכול חלילה להרוג את החטופים? בגלל... ואתה אומר, אתה פתאום רואה שכל התקשורת מאשרת קו, כולם, כולם כאילו... זה הפך להיות להם הגיוני, הטענה הזו. והם מתחילים לצעוק, מה אתם... עכשיו, אתה יודע מה, יכול להיות, יכול להיות שלא אני איתמר בן גביר, אני אומר לעצמי, רגע, אנשים פה, החסק נהיה מטורלל לחלוטין. אני לא הולך להיכנס לעימות חזיתי עם משפחות שכולות, למה כי הן קדושות? למה כי משפחות חטופים? כי מי שהבן שלו בעזה, לא משנה מה בכלל הוא חושב או לא חושב. אני שוקל אלף פעמים האם שווה לי להיכניס אותו לאימות או לא? לא, לא יודע, שיקול של איתמר. אבל אסור להתבלבל, אסור, אסור להפוך את איתמר לבעיה בסיפור הזה. הבעיה זה בסוף מי שמכניס לראש של אנשים שיש בעיה לפגוע ברגשות של חמאס, שכאילו חמאס צריך דיון בכנסת כדי להרוג או לא להרוג את החטופים, כאילו, אחד, כאילו איזשהו שיקול בעולם במוח המעוות של סינואר יכול להיות האם היה דיון בכנסת או לא היה דיון בכנסת כשהוא נדרש לשאלה אם לרצוח יהודים או לא. להפך, אני חושב שדווקא הדיון בכנסת לגבי להרוג את המחבלי נוח'בה, זה יכול להיות... אוי ואבוי, אז עכשיו בוא נעשה עסקה עוד יותר גדולה, בוא, בוא ניקח אותם כדי שלא כן, יוציאו אותנו מהורג. שוב, זה גם, אם זו הייתה החלטת קבינט, או דרך שהוא היית אומר, זה דיון בכנסת, עוד, עוד, עוד ועדה, לא, זה לא משהו שהוא עכשיו ישנה כללי משחק. אבל היה פה מי שבחר, ושם אני חושב שדווקא יש אירוע מסוכן. יש, חלק, יש גורמים שהם רוכבים על חלק ממשפחות החטופים. והגורמים האלה באים ומנסים להוביל כאן מציאות שבה הכל כשר, הכל שווה כדי, כדי לשחרר את החטופים. הגיע לוועדה בחור בשם גיל דיקמן, אחרי הוא התפרסם אחרי זה עם החיבוק הזה שבן גביר נתן לו, שהציג את עצמו כבן דוד של אחת החטופות, והוא... אני שומע אותו באולפנים, הוא פשוט הפך להיות סוג של פרזנטור של משפחות החטופים, והוא צועק בכל מקום, צריך להפסיק את המלחמה עכשיו, צריך להפסיק את ההפצצות בעזה. האדם הזה, אגב, הגיל דיקמן הזה היה פעיל פוליטי, שהוא ניהל את הדיגיטל של מרץ. הוא ערך את הספר של נדב אייל של איך הדמוקרטיה תנצח. הוא עדיין עם אג'נדה פוליטית קיצונית. ופתאום התקשורת מנרמלת, מנרמלת את הטענות האלה. את הדבר הזה, כאילו זה נשמע למישהו הגיוני שצריך לעצור את המלחמה, כי חלילה, אתה פוגע גם בחטופים. עכשיו, מה אתם חושבים? כאילו, מה, מה הרציונל? שאנחנו נבוא לסנואר, נביא לו דף ריק, מה שאתה רוצה? מה, מה, איפה זה נעצר? מוכנים <laughs> שם כל מחיר. <laughs> קח כן, צ'ק, איפה זה נעצר? איפה זה נעצר? לתת לו מתנה את כל יישובי העוטף? הרי תמיד יבוא אליך ויגיד לך, אתה רוצה לפגוע בקרוב שלי? ואתה אומר, אחי, אנחנו באמת... אין דבר שאנחנו יותר רוצים מלהביא את החטופים הביתה, אבל אנחנו לא יכולים להפקיר את המדינה. או להפך, הדרך הכי טובה להביא את החטופים הביתה, שוב, לפי דעתי הדרך הכי טובה להביא את החטופים הביתה, זה להיכנס בחמאס כמה שיותר חזק, נכון. עד שהם יצעקו אוי ואבוי, וגם להגיד להם, תקשיבו, אין לנו גבולות. אנחנו כמו רופאים ללא גבולות, אז אנחנו מחסלים ללא גבולות. איפה שיהיה אה, מוחמד דף וסנוואר וזה אחרי המלחמה בקטאר, הם ישבו באיראן. אנחנו נדע להגיע אליהם, כמו שידענו להגיע לארכיון הגרעין האיראני, נגיע אליהם ונהרוג אותו. אה, אתם רוצים חסינות? אתם רוצים שלא נהרוג אתכם, את הילדים שלכם ואת כל הצאצאים ואת כל החמס? אין בעיה, תחזירו את החטופים. זאת אומרת, אם אנחנו נהיה ללא גבולות, ונהיה ללא שום רסן, אפילו, אתה יודע, לא, אף אחד לא מבקר, אני חושב, את המוסד, האם הוא הורג או לא הורג משפחות של מוחמד עפו, דברים כאלה. הנה, חשוב לך המשפחה שלך, חשוב לך האנשים שיקרים לך, בכי� ואז הוא יביא את החטופים אולי, כי הוא יודע שזה לא רק האנשים שבעזה, האנשים שאולי הוא אוהב, לא אוהב, לא אכפת לו להקריב אותם. אגיד לך משהו, אף, אני לא חושב שיש מישהו שהוא... אה, אתה יודע, באמת חושב שזה יכול להיות נורמלי, הטענה של הכל. עכשיו, כשאתה מסתכל למישהו שהוא מעורב רגשית באירוע, אתה, אני לא הולך לשפוט אותו ולא הולך לדון אותו, ומה שהוא אומר קדוש. באמת, מבחינתי, אם הבן, של, הבן שלך חטוף בעזה, מה שאתה אומר, אני מחבק אותך, אני לא מתווכח איתך בכלל. תגיד מה שאתה אומר, יש לך את הלגיטימציה להגיד כל מה שאתה רוצה, מדינת ישראל כשלה, חטפו את הילד שלך לעזה, באמת תגיד מה שאתה רוצה, אנחנו נאהב אותך ונחבק אותך והכול. אבל מדיניות, אי אפשר לקבוע לפי מישהו שהילד שלו חטוף בעזה. אי אפשר. אנחנו לא יכולים, אנחנו מדינה עם אחריות, אנחנו מדינה, גם התקשורת. צריכה להיות פה איזושהי אחריות, צריכה להיות פה איזושהי אמירה. שזה לא נורמלי לבוא ולהגיד, חבר'ה, תעצרו הכל, תוותרו הכל. שמדינת ישראל תתפרק עם כל הנכסים שלה, זה לא יכול להיות. כן, אני חושב שאנחנו חוזרים לחשוב לטווח רחוק. זאת אומרת, החשיבה הזאת לטווח קצר, שלום עכשיו, מה שנקרא. עכשיו הכל, זה כמו, אתה יודע, ילד, שוב, להבדיל, ילד בן שנה או ילד בן שנתיים שאומר, עכשיו, עכשיו, עכשיו. לא, מחר תקבל ארטק, מחר תקבל מה שתרצה. לא, עכשיו. לי היה פעם חולצה שקניתי בזמנו בירושלים. שהיה כתוב עליה, שלום מתישהו. אני בעד. שלום? מתישהו אני לא לחוץ. מתי שנצליח. מה? מתי שנצליח. מילות סיכום, ככה, משהו שאתה יוצא איתו, משהו שאתה הולך איתו לימים הקרובים, למלחמה שעוד לא נגמרה, אבל יוצאת להפסקת פרסומות כזאת? אני לא חושב שהיא יוצאת להפסקה באמת, המלחמה איתנו, והיא תיקחו זמן והיא תהיה קשה והיא תהיה כואבת. אנחנו נכון שלצערי אין לנו פה איזושהי שיטת זבנג איז, וגמרנו, אז זה אירוע שאנחנו רוצים לחסל את חמאס, אנחנו מוכרשים לחסל את חמאס, ואנחנו חייבים להיות עם יד על הדופק ולהיות אה, עם יד על ההגה גם, כדי להבטיח שהדבר הזה יקרה. וביחד עם זה, לשמור על דיסוננס, לכבד את המשפחות של החטופים, לאהוב אותם. אנחנו באמת מחויבים להחזיר את הילדים שלהם, באמת מחויבים. אנחנו כמדינה מחויבים לעשות את זה, לא במחיר שפוגע במדינת ישראל בצורה, בצורה אנושה. אני מחזיק אחריך, ובתרגום לעברית, בוא נתכנס גם בחיזבאללה, כי אני בתור תושב מטולה, בתור תושב שלומי, נהריה, לא חוזר, עד שאין רצה ביטחון, כמו עד שנת 2000. אני יכול להגיד לך שהשיקולים בעניין הזה הם רק מבצעיים. זאת אומרת, זו שאלה של מתי ולא שאלה של האם. לא, אני חושב שזה שיקול מבצעי. בסוף מדינת ישראל לא היום מפחד. לא משנה. מדינת ישראל מעדיפה להילחם בחזית אחת, כמו כל צבא, ולא בשתי חזיתות. מדינת ישראל מחויבת שגם תושבי הצפון יחזרו הביתה. כולם מבינים את זה. כולם מבינים שתושבי מטולה לא ישמחו על זה שיגידו להם נסראלה מורתע. אף אחד לא יחזור הביתה וזה שיגידו לו, אתה רואה את כוח רדואן פה מאחורי הגדר מסתובב כל היום, אמר אחי, נסראלה מורתע, הוא מפחד, הוא רע מה עשינו לעזה. זה לא יעבוד. לכולם זה ברור. טוב, בנימה אופטימית זו, חבר הכנסת, הכנסת צב תודה, תודה, זה מעניין מאוד. תודה.